אנחנו מתחילים בסלוקה 48, וזה מתחיל, the disciple said, התלמיד אמר, condescend to listen, O master, to the question I'm putting to you. I shall be gratified to hear a reply to the same from thy lips. אז אני אתרגם את זה, תקשיב אדון או מאסטר לשאלה שאני שואל או אותך, ואני אשמח לקבל תשובה מפיך. אולי התרגום הוא לא בדיוק מדויק, אני לא מתורגמן עדיין, לאט לאט. אז בסלוקה הבאה הוא שואל אותו, what is bondage forsooth? How has it come upon the self? How does it continue to exist? How is one freed from it? What is this non-self? And who is the supreme self? And how can one discriminate between them? Do tell me about all this. אז נתרגם את זה. הוא שואל אותו, מה זה קבילה? איך זה בעצם בא או נוצר על המקור, על העצמי? איך זה ממשיך, הקבילה הזאת ממשיכה להתקיים? איך מישהו משתחרר ממנה? מה זה הלא עצמי? ומה זה העצמי העליון? ואיך אפשר להבדיל בין שניהם? בבקשה, תגיד לי. כן? שאלות כלילות הוא שואל אותו, אה? אז בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. הוא אומר, מה זה קבילה? אז בואו נראה מה עולה לכם, מה זה קבילה בעצם, בונדג', נכון? קבילה. להבין המחשבות שלנו. אוקיי. אני רואה שקבילה זה שהמחשבה אני כבולה לאמונה שהיא גוף פיזי. בעצם הקבילה היא לגוף הפיזי, לחפץ. למרות שהמחשבה היא לא חפץ. במחשבה היא דבר חופשי. אוקיי. מה עוד? מה זה קבילה? כשאני מאמינה למשהו באופן מוחלט, זה קבילה. אז אני בעצם כבול לתוך איזה אמונה, לתוך איזה רעיון, לתוך תבנית חשיבה, זה גם אז קבילה, אם אני מבין נכון. נכון. אוקיי. כבול זה טכני שחרור קודם. אני יכולה לראות אצלי איך בתודעה יש קבילה לאמונה מסוימת. אני יכולה לראות איך זה מנהל אותי, למרות שאני מזהה שזה קבילה. ואני מתבוננת על זה. אוקיי, כבול בעצם זה אפשר להגיד קשור ל, לא? אז אני קשור לאיזה רעיון, וכל רעיון הוא מוגבל כמובן, כי הוא מגודר, הגדרה, אז הוא בעצם סגור בפני עצמו. לכן התודעה, כשהיא מאמינה לאמונות של עצמה, היא סגורה. היא כמו נעולה, היא סגורה לגמרי, היא כבולה. אוקיי, עוד מישהו רואה משהו לגבי... מה זה קבילה? קבילה זה גם צמצום, זאת אומרת, לקחת את כל אותו האיסוף הזה של מי שאני באמת, ולצמצם אותו, כמו שאתה אומר, לקפסולה.
קבילה זה גם להכניס את עצמי לבית כלא. אוקיי. אז אני קולה את עצמי בתוך גוף פיזי, נכון? זה מה שהתודעה עושה, היא מאמינה שהיא גוף פיזי, ואז היא כבולה לתוך המגבלה של הפיזיות, למרות שהפיזיות נמצא במחשבה. אוקיי. מה עוד? אז אני רואה עוד דבר, אני בעצם כבול להתניות או לזיכרונות של העבר. כי ההתניות, הזיכרונות, בייחוד הכואבים מהעבר, כובלים אותי להקרין מתוך פחד את העתיד. ברגע שאני מגדיר ואומר שאני כבול, יש בזה. זאת אומרת, כל הזמן שאתה לא מבין שאתה כבול, אתה חי בתוך הכלא או מה שלא יהיה, כן מרוצה, לא מרוצה. ברגע שאתה מבין שאתה כבול, זה כבר הליכה צעד אחד קדימה לשחרור. כי ברור שאתה יודע להגדיר שאתה כבול, יכולה להיות לך מטרה להוריד את הכבלים. אם אתה לא מודע לזה שאתה כבול, אתה כבול מאוד. זאת אומרת, אתה עבד. אתה מבין למה אני מתכוונת? כן, עדיין אנחנו מתעסקים רק מה זה כבילה, רק כן, יש בזה משהו, למרות ש... גם עבד יכול לדעת שהוא עבד והוא כבול, זה לא יוציא אותו משחרור, חייב להתעורר בו הרצון להשתחרר מהעבדות שהוא נמצא. ואיכשהו לצאת מהמצב הזה. רק נמשיך, בואו נראה מה השלב הבא. יש עוד מישהו, עולה לו משהו לגבי קבילה? היקשרות? טוב, אז נמשיך. השאלה הבאה הוא שואל, How has it come upon the self? איך זה בעצם מופיע על העצמי? איך בעצם הקבילה קרתה? איך זה קרה בעצם? יש למישהו איזה רעיון? אוקיי, איך בעצם, איך זה בא, או איך זה הגיע על המקור? האגו מחסה על המקור. אני מחסה על המקור, הוא מזדהה כמקור. כשמופיע המחשבה אני, ומסתכל את החומצה ומקרינה את הגוף ואת העולם. אוקיי. אז בעצם המחשבה אני הופיע, היא מציגה את עצמה כלא שונה מהעצמי, ומציגה את עצמה כעצמי. וככה היא בעצם הופיע על העצמי. אז היא רק, היא הופיע, והיא בעצם יוצרת אשליה שהיא העצמי, ושהיא לא שונה מהעצמי. הוא בטח גם יתאר את התשובה אולי אחרת, אני לא זוכר כבר. למישהו עוד עולה משהו? אז... זה מחזק אצלי
להקשיב מה שאני אמרתי קודם. כל זמן שהוא לא הבין שזה כבלים, אז באמת אני קיצה מאוד את המקום. ברגע שהוא הבין שזה כבלים, שזה משהו שצריך להסיר, זה כבר איזשהו צעד תמימה. אוקיי. עכשיו השאלה הבאה שהוא שואל, How does it continue to exist? איך זה ממשיך להתקיים? איך בעצם הקבילה ממשיכה להתקיים? היא עושה לנו כאבים, רגשות, אנחנו מרגישים אותה, אנחנו אמיתיים, שזה בדיוק מה שקורה. כל הרגשות, הטובים והלא טובים. זה נראה אמיתי מאוד. כל הסיפור, כל המשחק הזה שלה. אוקיי. עד שאני לא מזהה שאני כבולה, זה גם לא יכול להשתחרר. רק ברגע שאני כבר מזהה, או שאני כבולה, ואז אני מתחילה לעשות את החקירה ולהתחיל לעשות הבדלה, חקירה. אז אם נחזור ונראה מה זה קבילה, היא קשרות, למה המחשבה אני נקשרת? אני גוף, ומי אני גוף? לחפצים של העולם. נכון. אז אם כל עוד, ואז הוא שואל, איך זה ממשיך להתקיים? כל עוד המחשבה אני חושבת ומאמינה שהיא חפץ, גוף פיזי, היא בעצם מחפשת את האמת, את העצמי, את החופש בחפצים של העולם. היא מחפשת את האושר בחפצים של העולם, וככה בעצם היא ממשיכה להתקיים. כי זה נראה האמת מבחינתה. אז בעצם, איך הקבילה ממשיכה להתקיים? עולה לעוד מישהו משהו? אני חושב שמה שהדסה אמרה, שדרך דיברה לתחושה, אבל בעצם אנחנו מקבלים את הרשמים וחמשת החושים, וזה נראה לנו אמיתי. כל מה שאנחנו רואים וחווים דרך החושים נראה לנו אמיתי ונותן. זה מוכיח שהעולם שאנחנו מכירים אותו, שאני מכיר אותו, נראה אמיתי. זה בעצם, אם אני מבין נכון, זה רק מחזק את הקבילה שאני חפץ. כי דרך החושים, החפץ הראשון זה הגוף, והמחשבה אני חושבת ומאמינה שהיא גוף, אז במצב עירות, בעצם אני מקבל דרך החושים גם את ה... אני חווה שאני גוף פיזי. זה אומר, אני חווה שאני חפץ. זה אומר שהמחשבה היא חפץ, ואז אני קבול למה? לחפץ. בעצם כל העבודה זה להתיר את הקשר הזה של אני אובייקט. כי איך רמנה אומר? המיינד לא יכול, המחשבה אני לא יכולה להמשיך להתקיים בלי אובייקט. נראה את זה אולי במי אני אקריא רגע את הקטע. אם יצא לכם קצת לקרוא את הספר הזה, טוב, ואם לא יצא לכם, אולי שווה לקרוא אותו. איזה ספר? מי אני? של רמנה. להדסה יש קופי, אולי גם ליהודה. הם עציתם בעברית. כן, כן, גם כן.
זה חוברת כזאת. המצולמת? מצולמת. נכון. לא, דסה את זה. אוקיי, כן, קראתי את זה. בסוף הוא מתאר פה מה הטבע של התודעה, what is the nature of the mind. בסוף, רק בנושא שאנחנו מתעסקים, הוא אומר the mind always exists only in dependence on something gross. התודעה תמיד מתקיימת רק בתלות למשהו גשמי. It cannot stay alone. זה אומר, המחשבה אני, בלי גוף פיזי, לא יכולה, היא נעלמת למקור. ברגע שהיא חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, היא לא תיעלם למקור, היא תצא החוצה לחפצים של העולם. כמובן שאנחנו מדברים על פנימה והחוצה, זה התנועה של התודעה רק, כן? אז זה אומר, בנוגע למה שקודם, how does it, איך הבורות ממשיכה להתקיים? בזה שהיא חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, חפץ, גשמי, נכון? Gross זה גוף, object, וסאטר, מופשט, זה מחשבות. הבלבול הוא שהמחשבה אני בעצם חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, היא בעצם לא חושבת שהיא נפרדת או שונה מהמקור, ושהיא המקור עצמו. ברגע שחותכים את הקשר של המחשבה עם הגוף פיזי, המחשבה עצמה פתאום נראית לא אמיתית והיא נעלמת. כי כמו שרמנה אמר, המחשבה הזאת תמיד מתקיימת כתלות במשהו גשמי, גוף פיזי כמובן. כן? למרות שאנחנו מבינים שבחלום כבר יש לנו גוף מופשט, וזה גם נראה אמיתי. רק זה כתוצאה מהתניות של גוף פיזי. נכון? היא חשבה והאמינה כל כך הרבה זמן שהיא גוף עם ידיים ורגליים, זכר, נקבה, לא משנה מה. אז רק אני אחזור על השאלה שהוא שואל, מה זאת כבילה? איך היא בעצם הופיעה לעצמי? ואיך היא ממשיכה להתקיים? עוד משהו? או נמשיך לשאלה הבאה שלו? נמשיך. הוא שואל, how is one freed from it? איך מישהו בעצם משתחרר מהכבילה? שאלה טובה. שאני כבולה, מתחילה לעצור, לבדוק, לראות, לדעות, לשאול שאלות. אוקיי, אז איך מישהו משתחרר מהכבילה? דיברנו פעם על חמישה תנאים, רק שאני לא זוכר אותם. באמת חקירה, ותשוקה גדולה להשתחרר. כן, זה ארבעה דברים
לפחות מה שעולה בתוכי, זה ארבעה דברים ש... qualified aspirant, שמישהו שהוא בשל לחפש את האמת. רצון אז. נכון. אז היכול, שם הארבעה איכויות, זה היכולת הבדלה, זה הראשון. השני זה בעצם, זה היעדר הצמדות לתוצאה עתידית. שלישי זה תודעה בהירה עם כל האיכויות שלה. והרביעי זה דחף אז, או רצון אז להשתחרר. רק בואו נחזור עוד פעם, איך מישהו משתחרר מהקבילה. וכל אחד שילך לראות מה החוויה בתוכו. אני יכולה לשתף שאני הייתי אני מזהה שאני כבולה לאיזה אמונה שמנהלת אותי כבר הרבה זמן, ולמרות שאני עושה חקירה והבדלה, זה עדיין, אני מרגישה את הכבילות. רק מה שעשיתי לאחרונה זה קודם כל להבין שזה רק בתודעה. שזה בתודעה, איזה אמונה, וזהו. והראייה הזאת, לא משנה כמה זמן זה לוקח, זה בסוף ישתחרר. אני מרגישה שישתחרר, אולי יחזור עוד פעם. רק ראיתי, אני הצלחתי לראות איך זה מנהל אותי בתודעה. אין תודעה. התודעה מנהלת אותי, רק הריפוי הוא שם. זה קבילות, זה קביל, אני זיהיתי שאני כבולה לאמונה הזאת. וברגע שאני עושה את ההבדלה מספיק זמן ומתבוננת על זה, זה נושר מעצמו, זה מה שבחוויה שלי. ואז אתה משורר. Okay. מי שאני משוחרר בכל מצב. נכון, רק כל עוד אתה כבול אתה בתוך הלופ הזה. יופי, אז השאלה פה שהוא שואל, איך מישהו משתחרר מזה? ואם אנחנו נסתכל רגע מה שעולה בתוכי, ואין נכון לא נכון, מה שאת משתפת זה גם מעולה. זה שאני חוזר לשאלה הראשונה שלו, מה זה קבילה, ואז אני הולך ורואה, אוקיי, אני נקשר לגוף הפיזי, זה בגשמי. אני נקשר למחשבות על הגוף הפיזי, כי אני מאמין שאני גוף פיזי, ומה שבעצם משחרר אותי מהקבילה, או מה שגורם לי להיות יותר כבול, זה הרצון. הרי כשאני רוצה משהו, אני נקשר לכל המחשבות שעוקבות אחרי זה, כתוצאה מהרצון הזה, לא? לתת דוגמה? ניקח עם אני רוצה שהמציאות תקרה בצורה מסוימת, ואני נקשר לכל הרעיונות שיש לי, שאם זה יקרה בצורה הזאת, מה אני יחווה או ירגיש, או מה יצא לי מזה, או מה אני ישיג כתוצאה, נכון? אז עכשיו הרצון, בגלל שאני רוצה שהמציאות תראה בצורה מסוימת, והיא קורית כמו שהיא קורית, כל הרעיונות שנקשרתי אליהן בעצם קורסים או גורמים לי לכאב. כן. אז עכשיו בעצם בשביל להשתחרר זה א' לראות שכשאני רוצה משהו אחר ממה שקורה זה גורם לי סבל.
אז בשביל להשתחרר מהסבל הזה, זה להבין שזה לא באמת מה שאני רוצה. כי אני רוצה שמשהו אחר יקרה ממה שקורה, כי אני מאמין שזה יביא לי אושר, שזה יביא לי שלווה, שזה יביא לי חוויה של מי את עצמי. רק בחוויה קורה לי בדיוק הפוך מזה. אז אני אחזור ונשאל את השאלה, למרות שקצת זזתי מזה, זה how is one freed from it? איך מישהו משתחרר מהטבילה הזאת? כי הקבילה כבר היא למה? אני מה? אני הגוף. נכון. אני הגוף, ואז אני קשור לכל המחשבות שיש לי, או הרעיונות שיש לי, סביב הגוף. אם אני גוף פיזי, אני רוצה הנאה ואני לא רוצה כאב, אני רוצה להרגיש טוב, זה הנאה. אני לא רוצה להרגיש חולה, כי זה כואב. אז בעצם עכשיו, אני רוצה משהו אחר ממה שקורה, כי הגוף חולה. אז בעצם בשביל להשתחרר מהכבילה הזאת, אני צריך א' לראות אם אני באמת הגוף הפיזי. נכון? כי אם אני אראה שאני לא הגוף הפיזי, גם אם הגוף הפיזי חולה, ואני מאמין שאני המחשבה אני, רק אני לא הגוף הפיזי, אני משוחרר מהחולי. נכון? אפילו בשלב הזה. אני לא הבנתי, אם אני הגוף חולה, ואני מאמין שאני גוף פיזי, אז אני כמחשבה חולה, לא? ברגע שאני אזהה שהמחשבה אני היא לא גוף פיזי, הגוף הפיזי יכול להיות חולה, רק אני בתור מחשבה לא חולה. אם אני עושה מדיטציה, המדיטציה עובר. הבנת מה שאני מצביע? לא בטוחה. אני אנסה להבהיר את זה בכיוון אחר. יש מחשבה, אני, נכון? מחשבה. קוראים לה מחשבה, אני. כן, אני. כן? יש גוף שהוא פיזי, נכון? כן. כלומר, יש שתי ישויות. ישות אחת זה נקרא לה מחשבה, אני, וישות שנייה נקרא לה גוף פיזי. נכון? עד כאן אנחנו יכולים לראות את השניים? כי אני לא יודע מה איתכם, אפשר לשבת במדיטציה, הגוף נמצא במקום אחד, בחלל, בזמן מסוים, והמחשבה כישות אני חולמת או על העבר או על העתיד או על מה שהיא עסוקה בדקות האחרונות, שעות האחרונות, ימים אחרונים, שבועות אחרונים, חודשים אחרונים, שנים אחרונות. נכון? כלומר, אין לנו ספק שיש פה שתי ישויות. רק מה הישות הראשונה, המחשבה אני, היא חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי. היא אומרת, אני יודעת שאני גוף פיזי, אני חובה שאני גוף פיזי. אז אם הגוף פיזי, שזה הישות השנייה, חולה, המחשבה אני אומרת, אני חולה, או אני חולה, כי אני גוף פיזי. רק זאת לא האמת,
כי הגוף הפיזי שהוא חולה, הוא בעצמו לא מדווח שהוא חולה. את עוקבת אחרי זה? אז בשביל להשתחרר אפילו מהמחלה או מהכאב של הגוף הפיזי, יש להבין ולראות מבפנים שהמחשבה אני, שחושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, היא בעצם לא גוף פיזי. זה אומר, גם אם הגוף פיזי חולה, המחשבה אני לא חולה. זה הבנו? הבנו במחשבה. שזה דבר שזה מאוד מאוד קשה באמת להפנים. בסדר. המדיטציה מתחילה לאפשר גם לפרק את זה, נכון? הידע בא ואומר, רגע, יש לעורר בבודי, שזה בתודעה הגבוהה, את היכולת לעשות הבדלה. לעשות מה? הבדלה. להבדיל בין המחשבה אני ולגוף הפיזי. בין המחשבות על המציאות והמציאות עצמה. בין מופשט שזה מחשבה לבין גשמי שזה אובייקט. זה רובד אחד של הבדלה. אז זה עונה על התשובה ששאלת? נכון, בגלל זה קייטי, מה היא עושה? אם אני עושה חקירה, אני מרגיש לא טוב. כן? ואני אשאל לה אם זאת האמת, כן זאת האמת, אני לא מרגיש טוב, כי אני חושב שאני גוף פיזי, נכון? עכשיו, אני אשאל את השאלה, איך אני מגיב כשאני מאמין שאני מרגיש לא טוב? אני מזדהה. איך אני מגיב? אני לא אוהב את זה. אני מאמין שאני גוף פיזי. אני רוצה שזה ישתנה, כי אני לא רוצה את הכאב. נכון? אני סובל בעצם. אני מתנגד למציאות. כן? עכשיו אני אלך לשאלה הבאה. מי אני ללא המחשבה הזה? אני לא מרגיש... מה? אם אני, מי אני ללא המחשבה הזאת? זאת השאלה הבאה. אני מרגיש לא טוב. אולי אני אהיה אחד עם התחושה, בלי שום רעיון. בלי הרעיון הזה אני לא מרגיש טוב. לא יהיה לי רצון שזה יהיה אחרת, נכון? כן. אוקיי. ואז היא מגיעה להיפוך. אני לא מרגיש טוב, ועכשיו היא באה ועושה היפוך, וכל פעם שאנחנו מכניסים גוף, באחד ההיפוכים שלה היא מבקשת מה להכניס במקום גוף. המחשבה. ואז בעצם היא באה, ברגע שאנחנו הופכים למחשבה שהיא לא מרגישה טוב, אז אנחנו יכולים גם לבחון אם זאת האמת. אם אני רואה שזה לא אמיתי, שהגוף הוא לא זה שמרגיש טוב, אני כבר עשיתי הפרדה בין המחשבה לגוף. נכון? ככה עושים את ההבדלה, להתחיל להבדיל בין המחשבה לגוף לבין הגוף עצמו. בין המופשט לבין הגשמי. בין מחשבה
לחפץ. גם אם זה בהתחלה נראה רק אינטלקטואלי שעושים את ההיפוך הזה, לפחות יש בהירות שזה לא המחשבה שהיא לא מרגישה טוב. שאני לא מרגיש טוב כמחשבה זה לא אמיתי. הגוף מרגיש לא טוב, לא מתווכח עם זה. זה משחרר אותי לא מהתחושה, מהכבילה לרעיון שאני גוף. ואני לא מרגיש טוב. אתם מבינים? אל תחפשו לשנות את החוויה הפיזית. אם אני לא מרגיש טוב פיזי, ואני רוצה לשנות את החוויה הפיזית, זה אומר שאני עדיין מאמין שאני גוף פיזי. אני צריך לעבוד עם המחשבה, וכשאני חוקר את המחשבות, אני בעצם שיניתי את התפיסה במחשבה, לא את התחושה הפיזית. והרי אני סובל כתוצאה מהתפיסה במחשבה שאני גוף פיזי. אני לעולם לא סובל בגלל הגוף הפיזי. אני לעולם לא סובל בגלל האובייקטים של העולם. נכון? אתם רואים את זה? או אני מדבר רק לעצמי? אני מדבר רק לעצמי, זה בסדר. יש שאלות לגבי זה? אז בואו נעבור לשאלה הבאה שלו. אז אני אתחיל רק, הוא שאל מה זה קבילה, איך זה הופיע על העצמי, איך זה ממשיך להתקיים, איך מישהו משתחרר מהקבילה, כן? ואם נתחיל בצורה הכי פשוטה, זה אני כבול לגוף הפיזי. ואחרי זה אני קשור או כבול, קשור לכל המחשבות, שיש לי על הגוף הפיזי. ואז הוא שואל, what is the non-self? מהו לא העצמי? מה זה לא העצמי? כן, עצמי זה עוד מילה למקור, למי שאני, לדממה. אז מה זה הלא עצמי? זה שמשתנה זה לא עצמי. אוקיי. זה שיש לו התחלה ויש לו סוף, זה לא משנה. אוקיי. זה כל האמונות והרעיונות שיש לי. אוקיי. זה שתמיד נמצא, זה שרוצה להשתחרר. זה שכבול ולא משאבי? זה שרוצה להשתחרר ולא משאבי. זה שחושב אצלי הפוך ולא משאבי. זה שיודע ולא משאבי. אז אם נסתכל רגע על זה בצורה מאוד פשוטה, מי בעצם יצר את הבלבול? המאיה. איזה מחשבה? אני. אני. עכשיו, מה המחשבה אני כבולה ל? גופיזי. ובעצם הגוף הפיזי יש לו רעיון שהוא עצמי, הוא לא עצמי, הוא נפרד מהעצמי? הגוף הפיזי אין לו רעיון. אוקיי. אז בעצם אם אנחנו חוזרים לשאלה
what is the non-self? מה הוא לא עצמי? איזה מחשבה ראשונה בעצם חושבת ש... אני. אז מה הוא לא עצמי? זה המחשבה אני. נכון? מחשבה אני היא הראשונה והיא הסיבה לכל שאר המחשבות. נכון? נכון. כלומר, מה הוא לא עצמי? המחשבה אני וכל שאר המחשבות. אז בצורה הכי פשוטה להבין מה זה לא העצמי, כל עולם המחשבות זה לא עצמי. זה לא מי שאני. ואז אנחנו לא מתעסקים אם הגוף הוא לא עצמי או כן עצמי, אם העולם הוא לא עצמי או כן עצמי. כי שם, במקום הזה, אני מוצא לתודעה, יש הכי הרבה בלבול. היא אומרת, הגוף זה לא מי שאני, הגוף זה לא עצמי, שזה רק מחשבות. או הגוף זה לא אמיתי, או העולם זה לא אמיתי, או העולם זה לא עצמי. רק כל זה זה רק רעיונות, מחשבות. אז המחשבות הן לא עצמי, לא הגוף ולא העולם. למרות שלגוף יש התחלה וסוף. אני אומרת על הכל לא, היא צריכה להגיד גם מה כן. מה זה? כשהיא אומרת על הכל לא, זה לא וזה לא וזה לא, אז מה, אז היא מגיעה אולי לכן. המחשבה לא מגיעה לכן. היא נעלמת, ומה שנשאר זה הכן. כי הוא הדבר היחידי שהוא ממשי, אותו עצמי, החוויית הקיום שיש לכל אחד. ואותה חוויה היא אחד עם הגוף הפיזי. בגלל זה חוויה ישירה נכוות בגוף הפיזי בלי הזדהות של אני גוף פיזי. זה לא נחווה בשום מקום אחר. זה בהיר, כי אנשים יכולים להגיע, אז בשביל מה צריך גוף? זה דרך הגוף לחוות באופן ישיר את עצמי, את מי שאני, בלי הזדהות או בלי הרעיון, אני גוף פיזי. נכון, כל חוויה בלי מחשבה או בלי סיפור זה עצמי. גם רגש או חוויה מאוד חזקה פיזית בלי סיפור זה אחד עם מי שאני, אז אני חווה רק את עצמי. אז כשיש מחלה, יש מחלה, אין סיפור, אין מחשבה, לא, זה מי שאני. אז אין מחלה גם. אין מחלה. אנחנו מדברים על מי שאני, והגוף הוא לא תחושות. כן. הגוף לא מודע לזה. הגוף? לא מודע לזה. לא מודע, אבל יש מי חווה את זה, מי מרגיש את זה? רק במחשבה. את מרגישה את זה רק כמחשבה וסיפור, זה גם כשמישהו חולה והוא נרדם לשינה עמוקה והוא מתעורר מהשינה עמוקה, המחשבה אני מופיעה, פתאום הוא חווה את החולי עוד פעם מההתחלה. כשאני במצב ערות, הגוף חולה. זה סיפור כבר, זה אני כבר מלביש משהו, נכון? כן. בלי מחשבה אפילו. אוקיי. מה שאני קורא חולי. כן.
רק כתיאור. זה אחד עם מי שאני, זה עצמי, זה חוויית עצמי. כן, זה גם מה שאני חושב ששמעתי שאמרת בהתחלה. אז אין חולי. אז ללא מחשבה או ללא סיפור שהמחשבה מספרת לעצמה, תמיד כל אחד חווה רק את עצמו. רק שהמחשבות נראות אמיתיות, אז אני חווה את הסיפור כמחשבה, כדבר אמיתי. וזה בעצם לא גורם לי לשים לב לחוויה של מה שבאמת אמיתי. אז what is the non-self? מה זה הלא עצמי? וכל שאר המחשבות שנובעות כתוצאה מזה, נכון? כן. כי המחשבה אני היא בורה. היא זאת שבורת, נכון? בורת, בורה? בורת. כלומר, מחשבה אני שהיא לא עצמי, שזה אומר היא לא אמיתית, היא יכולה לברור רק משהו? לא אמיתי. נכון. ובגלל שהמחשבה אני היא לא העצמי, כל שאר המחשבות הם יהיו גם לא העצמי. הם לא יהיו העצמי. אז המחשבה אני וכל עולם המחשבות זה לא עצמי, זה לא מי שאני. מה זה? אני לא שמעתי. אמרתי שזה דבוק עליו. שהמחשבה אני נראית כמו גוף פיזי, כן. לא רק זה, זה דבוק לכל מיני רצונות גם. סביב הגוף הפיזי. אצלי, כל הרצונות הם סביב גוף פיזי. אני לא יודע מה אצלכם. כל הרצונות, כולל הרצון להשתחרר, זה בגלל שאני חושב ומאמין שאני גוף פיזי. כי אם הייתי מבין ורואה שהמחשבה אני היא לא גוף פיזי, לא הייתי גם רוצה להשתחרר. ואם הייתי חווה את מי שאני, לא כמחשבה אני, אז גם לא היה רצון להשתחרר, כי רק למחשבה אני יש את הרצון. למי שאני אין רצון. נכון? אתם עוקבים אחרי מה שאני משתף?